על איך הוא עובד את השם, האם אנחנו באמת עובדים את השם. פרשת השבוע קראנו את הסיפור של יהודה ותמר. יהודה אומר הוציאוה ותשרף, ולפי דברי חז"ל, לפי דברי רבנו חננאל, כבר התחילו לשרוף אותה. היא מוצאת לשון הצתה. ואז היא שולחת לו, היא בכל זאת דואגת על הכבוד שלו, הקרנה. הקרנה, איזה צדקות, איזה דבר מיוחד פה. עכשיו הבן אדם, יהודה, עומד והוא רואה, הוא מבין עכשיו שהוא פסק פסק דין לא נכון. והאישה הזאת חפה מפשע. והוא הולך לשרוף אותה עם שני הבנים שלו. ויקר יהודה ויאמר צדקה ממני. הוא מודה על האמת. ואומרים חז"ל שבשעה הזאת שהוא אמר צדקה ממני, זו הייתה השעה שהקדוש ברוך הוא נתן לו את המלוכה. לא יסור שבט מיהודה, שדוד המלך יצא מזרעו, שמשיח בן דוד יצא מזרעו, שהוא וזרעו אחריו ינהיגו את עם ישראל עד סוף כל הדורות. למה? כי הוא הודה ולא בוש. צריך פה להבין, אם יהודה לא היה מודה, מה היה קורה? איזה תואר היינו צריכים לתת לו? רוצח. ריבונו של עולם, זה פה דיני נפשות. אתה חושב על הכבוד שלך בזמן שיש דיני נפשות? תארו לכם, יבוא בן אדם לפני כיסא הכבוד ויגיד, ריבונו של עולם, היה לי איזה אינטרס, מישהו קצת, היה לי בעיות של הכבוד שלי, ולכן אני יכולתי לרצוח אותו, היינו ככה לבד באיזה מקום, יכולתי לרצוח אותו, ואני לא עשיתי את זה. הקדוש ברוך הוא יגיד לו, יישר כוח, מגיע לך מלכות, מה זאת אומרת? איך אפשר שלא להודות? זה הדבר המתבקש והמובן מאליו וההגיוני ביותר. אז על זה יהודה מקבל שכר? איך אפשר על דבר כזה לתת שכר? ועוד איזה שכר גדול, מלכות עד סוף כל הדורות. אבל רבותיי, בואו נשב ונתבונן. יש דברים שאצלנו אנחנו רואים ואנחנו יודעים שזה שחור ולבן. מותר או אסור? שאלה מאוד פשוטה, מותר או אסור. אבל יש פעמים שהמצב לא ברור. לאדם יש מוח ויש לו גם כן רגש. איש, תלמיד חכם, צריך שהשכל שלו יתגבר על הרגש. כתוב, כל המלמד ביתו תורה כאילו מלמדה תפלות. למה? למה זה כך? למה אישה לא יכולה להיות פוסקת הלכות? רק אחת, דבורה, אישה נביאה, פה ושם, מייר, ברוריה, אשתו של רבי מאיר, אבל כללית, אישה לא יכולה להיות פוסקת הלכות. למה? בגלל שיש לה הרבה רגש, וקשה לה להפעיל את השכל בלי רגש. יש לי לזה הרבה דוגמאות, שאנחנו רואים את זה בחוש. כל אדם בתוך ביתו, כשינסה להסביר הלכות, הרבה פעמים כשיש דבר שלא לא, לא רוצים אותו כל כך, שאין חשק, אז לאישה יותר קל למצוא את התירוצים. זה דבר טבעי מאוד. באים ושואלים אותי שאלות בהלכות טהרת המשפחה, וכשאני אומר טהור, אשתי שומעת, היא אומרת לי, איך יכול להיות שזה טהור? אבל זה ככה וזה ככה. לך תסביר. לך תסביר, זה פשוט כך. אני אומר לה, חז"ל קבעו כך. קשה, לאישה זה קשה. זה דבר טבעי מאוד שזה כך.
ובכן, אסור לנו לערבב את הרגש שלנו כשאנחנו ניגשים להחליט החלטות בכל דבר שהוא שהוא קשור להלכה. עכשיו יותר מזה, שוחד, מי שקיבל שוחד הוא פסול לדון. לפי דברי חז"ל, אפילו אם זה שקיבל שוחד, הוא לא יודע שהוא קיבל שוחד. נתנו לו את זה באופן סמוי כזה, אפילו אם הוא קיבל ככה, הוא בעצמו לא יודע, אבל הרגש שלו כבר נוטה לצד השני. הריף, באו אליו דין תורה שאחד מהצדדים היה בעל בית מרחץ שהריף היה מתרחץ שם, והריף תמיד שילם כשהוא נכנס לבית מרחץ, אף פעם הוא לא נכנס בחינם, בן אדם לא עשה לו לכאורה שום דבר, אבל הוא אמר אני נהניתי מהאיש הזה אז אני נוגע בדבר לטובתו, ואם אני לא אלך לטובתו באופן טבעי אז אני סימן שאני אין לי הכרת הטוב. נכון ששילמתי אבל נהניתי. אומרים שהגאון רבי חיים מבריסק פעם היה גוי אחד שטבע אותו למשפט אצל שופט גוי. עכשיו הוא החליט רבי חיים מבריסק שהוא רוצה לזכות במשפט, אז מה הוא עשה? זה היה חודש תמוז, היה חם, והוא בא למשפט עם מעיל חורף כבד מאוד, בגדי חורף. השופט ראה, תראו איזה פיקח הוא היה, השופט ראה אותו והתפלא, אמר לו מה אתה ביום קיץ לובש ככה? אמר לו תראה אני יש לי הבנה באטמוספירה ובמזג האוויר, אני אומר לך שתוך כמה שעות יהיה גשם, יהיה קר. השופט אמר לו סליחה אדוני, בחום הזה יהיה גשם? זה לא נכון. אמר לו רבי חיים מבריסק בוא נתערב, כן, $100 אתה רוצה להתערב איתי? אמר לו השופט כן. לחצו יד, אמר לו אם עד שעה פלונית לא יהיה גשם אתה מקבל ממני $100. כך הוא אמר לשופט, התערבו. טוב, התחיל המשפט, בינתיים עבר הזמן, הגיעה אותה שעה, יוצאים החוצה חום אש. אז רבי חיים מבריסק אמר לו אתה צודק, טעיתי, הנה $100. נתן לו $100, גמרנו, השופט היה לטובתו עד הסוף. לכאורה מה הוא היה חייב לו את הכסף, זה לא קשור, אבל הרגש שלו כבר פעל את הפעולה וזהו זה, כבר הוא היה בידיו, קיבל את השוחד שלכאורה מצד ההלכה זה לא שוחד גם כן, הם התערבו, הוא שילם לו, אם השליש את זה ביד שליש, אין פה אסמכתא, אין פה כלום, מה הבעיה? הוא לא פסול לדון אותו גם, אבל זהו זה, הוא נהנה ממנו, הוא כבר הולך לטובתו. עכשיו בואו נסתכל, משה רבנו, אותו סיפור כמו יהודה היה אצל משה רבנו. משה רבנו ועץ העיר החטאת דרוש דרש משה והנה שורף, ויקצוף על אלעזר ועל איתמר בני אהרון הנותרים למור, מדוע לא אכלתם את החטאת במקום הקודש ואותה נתן לכם לשאת את עוון העדה לכפר עליהם לפני השם. משה רבנו טוען כנגדם, למה לא אכלתם את החטאת? וידבר אהרון אל משה, הן היום הקריבו את חטאתם ואת עולתם, כן, ותקרנה אותי כאלה, ואכלתי חטאת היום היטב בעיני השם? אהרון הכהן עונה לו למשה רבנו תשובה ניצחת, וישמע משה ויטב בעיניו, הוא הודה טעיתי, אתה צדק, הוא אומר לאהרון. אז גם כן חז"ל פה משבחים מאוד מאוד את משה רבנו שהודה ולא בוש. מה משה רבנו ישקר? צריך לשבח אותו על זה שהוא הודה ולא בוש? אומר הגאון רבי חיים שמואלביץ, הוא אומר יש כאן דבר חשוב מאוד. אני פעם נתקלתי באמת במקרה, היה מורה בתלמוד תורה, היה מורה בתלמוד תורה שהסביר פשט בגמרא באיזה דרך מסוימת, וכשהילד בא שמעתי איך שהילד
לומד את זה, אמרתי לו, זה לא נכון. הסברתי לו איך. אני לפי תומי הסברתי לו איך, הוא אומר, לא, המורה אמר לא ככה. טוב, למחרת הוא חזר ואמר שהמורה אמר שזה לא נכון, שהוא צדק. הלכתי, דיברתי עם המורה. אתה באמת ככה הסברת? חשבתי, אולי הילד לא הבין. אמר לי, נכון, ככה הסברתי. אמרתי, אבל זה לא הפשט. הילד אמר לך שככה אמרתי? אומר, כן, הוא אמר לי. אז למה אתה מתעקש? יש אפשרות להסביר אחרת? זה ברור שזה הפשט. אז הוא אומר לי, אתה חושב שזה חינוכי? שהילד יראה שאני טועה? הוא יזלזל בי. אמרתי לו, סליחה, חס ושלום, להגיד דבר כזה. אתה נשאר בשקר, בטעות, כדי שהילד לא יזלזל בך? זה שקר אידיאולוגי, זה נקרא. יש לו מצווה לשקר כאילו. מה זאת אומרת? טעית? תגיד לילד, טעיתי, אל תתבייש. להפך, תלמד אותו שהוא ידע שכשטועים, אומרים טעיתי. משה רבינו, הוא נתן לנו את התורה. הוא היה שליח של הקדוש ברוך הוא לתת לנו את התורה. אם משה רבינו טעה, אז יבואו הרפורמים ויגידו, הנה בזה הוא טעה, אז גם המצוות לא נכונות. היה למשה רבינו את כל התירוצים להגיד לא טעיתי. להישאר, לעמוד על דעתו. הוא היה יכול להסביר את זה על פי ההלכה. למצוא לזה, לעטוף את זה בעטיפה של הלכה. לא, זה, מה זאת אומרת? אסור שיגידו שמשה רבנו טעה. אתם יודעים כמה זה חשוב, כמה אנחנו יכולים ללמוד מזה שגם משה רבנו יכול לטעות. אני שמעתי לפני כמה זמן, היה איזה דבר, שאלו שאלה רב אחד, שאלו את אבי מורי, שאלה. שאלו אותו שאלה, והוא פסק להתיר. באתי אליו, ואמרתי לו, תראה אבא, הם לא הציגו לך נכון את השאלה. זה לא בדיוק ככה, הסיפור הוא כך וכך. הוא שמע אותי, ואז הוא אומר, זה לא בסדר, הוא כעס מאוד על הבן אדם ששאל לא נכון, אמר לי, ודאי שזה אסור. הלכתי לבן אדם, אמרתי לו, תשמע, אתה מפרסם בשמו הלכה כך וכך, אתה לא הסברת לו נכון, אז הוא אומר לי, אביך משה רבנו של הדור. וברגע שהוא אמר, יצא מהפה שלו מותר, יש לו סייעתא דשמיא, וזהו זה. הוא אמר, מותר, אז זה מותר. אמרתי לו, נכון, הוא משה רבנו של הדור, אבל גם משה רבנו טעה. ופה הוא לא טעה, אלא אתה הטעית אותו. הוא עצמו לא טעה. הוא ענה למה ששאלו אותו. נתת לו סיפור לא נכון, אז התשובה הייתה לא נכונה. זאת אומרת, כשבן אדם טועה, הוא יכול להיות אדם גדול, הוא לא, אסור לו להגיד, לא, אחר כך יגידו ככה, ואחר כך יגידו ככה, וזה יהיה פגיעה בכבוד התורה, אידיאולוגיה, אנשים לא יכבדו יותר את התורה, אנשים יזלזלו בתלמידי חכמים, כל מיני תירוצים בן אדם יכול למצוא. וזה אסור, הוא חייב להיות אמיתי. ואת זה מי לימד אותנו? משה רבנו. אין שקר אידיאולוגי, אין עטיפה לשקר. אמת זה אמת. מותר, אסור, מה אהרון הכהן היה צריך לעשות על פי ההלכה? אהרון הכהן היה צודק, וישמע משה ויטב בעיניו. עכשיו רבותיי, אותו הדבר אצל יהודה. יהודה היה המנהיג של השבטים. הוא היה אדם גדול מאוד, גדול בתורה, צדיק ללא רבב, חוץ מהחטא שהיה שם עם מכירת יוסף, הוא היה אדם נקי ללא רבב, אדם גדול, ענק, ענק שבענקים. והנה הוא, אם הוא מודה, אז הוא מספר שהוא הלך לאישה זונה, הוא מספר על עצמו את כל, אוי לא אותה בושה, אוי ואבוי, איזה חילול השם יהיה, חילול השם. מצד שני גם היא לא בסדר. אפשר היה למצוא הרבה תירוצים, מה היא הלכה, כיסתה פניה, הולכת יושבת במקום כזה. היה נגדה גם כן, כל מיני טענות. אז מגיע לה. אז אם הוא היה רוצה, לא, זה לא היה שחור ולבן, סתם. להרוג אותה או לא להרוג אותה. החיים שלה מול הכבוד שלו. לא זו הייתה השאלה בלבד. זה היה מורכב מאוד הרבה דברים. ויהודה, זה נכתב בתורה הסיפור הזה. איזה בושה, אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה. וזו הייתה הגדלות של יהודה.
הגדלות זה לא סתם שהוא לא הרג אותה, זה לא שחור ולבן. הגדלות היא שהוא ידע להתעלות מעל הרגש שלו. מבחינת הרגש שלו, נכון, אז מה אם זה ממני? הוא היה צריך לחשוב בליבו, אז מה, זה מגיע לה, היא ראויה לעונש הזה, היא עשתה ככה, היא רימתה אותי, והיא רסתה וביישה אותי עכשיו, מגיע לה. היה לו הרבה תירוצים כדי להגיד שהיא כן חייבת מיתה. אבל הוא ישב ושקל בשכל שלו, בחוכמה הגדולה שלו, היא חייבת מיתה או לא? לא חייבת מיתה. עכשיו מה עומד מול החיים שלה? הכבוד שלי, הכבוד שלי נדחה הצידה. זו הייתה הגדלות של יהודה. ולפי זה גם כן אנחנו מבינים, יש פה עוד שאלה. למה הקדוש ברוך הוא נתן לו מלכות על זה? בן אדם יופי, הודעה על האמת, תן לו שכר, אני אתן לו עושר, אני יודע מה. מה זה קשור למנהיגות? מנהיג חייב להתעלות מעל השיקולים הפרטיים שלו. כשמנהיג, תלמיד חכם, פוסק הלכות, חס ושלום, לפי מה יגידו עליי, אוי ואבוי, לאן אנחנו נגיע? אבי מורי כמה פעמים אמר לי עם דמעות בעיניים על כמה פסקים שלו שתקפו אותו, ביישו אותו, תקפו אותו. הוא אומר, מה אתה חושב שזה היה לי כל כך קשה לכתוב אסור וגמרנו? או להתיר את הפאה ברגע, מה כל כך קשה היה לי לעשות את זה? אבל אני אעשה שקר? אני אעשה שקר בשביל הכבוד שלי? בשביל שלא ילחמו איתי? בשום פני ואופן לא. איך הוא הלך כל הזמן עם האמת שלו ושילם על זה מחיר. מי שיודע מה שאבי מורי עבר בימי חייו, בהתחלה עם הבן איש חי, כל הסיפורים שהיו עם הבבלים, הוא שילם על זה מחיר. למה? כי הוא היה משוכנע שזאת האמת, הוא הלך עם האמת. וזה הדבר האלף בית שנדרש מכל תלמיד חכם שפוסק הלכות, שידע שאוי ואבוי אם הוא מערבב שיקולים אישיים שלו בפסק ההלכה. פעם הייתי נוכח כשניגש יהודי אחד אל אבי מורי, תלמיד חכם אחד, והוא אמר לו, אבי מורי, אתה כתבת בשמי כך וכך, זה לא אמת, אני מעולם לא אמרתי את הדבר הזה. אז הוא היה נבוך מאוד, ואז הוא אמר לו, אבי מורי, בבקשה ממך, תכתוב בשמי שזה לא נכון, שאני פוסק כך וכך. אז התלמיד חכם הזה הרגיש רע מאוד, והתחיל להגיד לו, הרב, פרסמתי את זה כל כך הרבה, ויעשה צחוק ממני, יגידו שאני ככה ואני ככה, בפרט שבספר שלי, הלכה ברורה, אני כתבתי את הדבר הנכון. אז הוא אומר, יגידו שהוא צודק ואני לא, ויגידו ככה ויגידו ככה. תירוצים, תירוצים, תירוצים. אבי מורי הקשיב, והוא אמר לו, אבל מה זה עומד מול האמת? מול האמת, איך אפשר? כל התירוצים האלו, מה הם שייכים? מה זה שייך? ואז לא היה לו סבלנות לדבר איתו יותר מדי. הוא אמר לו, תשמע, אני מבקש ממך, תכתוב שאני טעיתי. תכתוב שאני חזרתי בי. אבל העיקר תכתוב את האמת. שאני דעתי כך וכך בהלכה. לא אכפת לי מה, איך תכתוב? מה תכתוב? תאשים אותי שאני לא בסדר, שאני לא יודע ללמוד. העיקר, אני אשלם בשמיים אם אני אומר על הדבר הזה כך וזה לא נכון. ככה צריך להיות. זה נקרא מבקש אמת. וזה מה שאנחנו רואים אצל יהודה. ורבותיי, אני רוצה לומר לכם, זה מה שאנחנו יכולים לומר על המנוח, עליו השלום, שהיה מרביץ תורה גדול כאן, כאן בהרבה בתי כנסיות, שכל כולו היה תורה, שכל מה שהיה אכפת לו זו האמת. הוא היה פוסק הלכות באמת, פוסק הלכות שלא מערבב שיקולים אישיים ואינטרסים ומחשבות, וזה יגיד ככה, ויש אנשים שלא יאהבו את זה. אף פעם השיקולים האלה לא עמדו אצלו. הוא היה איש אמת. למד ולימד תורה. עכשיו, כל אחד ואחד מאיתנו, זה לא רק בעניין הלכה, כללית, כל אחד צריך להיזהר לא לרמות את עצמו. כל אחד צריך לשבת ולחשוב מה השם רוצה ממני.
מה התכלית שלי? מה הייעוד שלי? כמה שטויות אנחנו עושים לצערנו הרב, ואנחנו עוטפים את זה אחר כך בעטיפה של שקר, של אידיאולוגיה, שזה מותר, מותר לעשות כך, מותר לעשות כך, ומצאים לנו תירוצים מתירוצים שונים. כמה פעמים אנשים נכשלים בביזיון תלמידי חכמים, ואומרים לא, זה מותר, מותר, הרב הזה, כן, הוא סטה מן הדרך, וזה כך, וזה כך. יש גדולי ישראל שצריכים להחליט, אבל היום כל אחד, אדם לגבי עצמו, הוא יושב ילמד תורה או לא, אז יש תירוצים גם כן. והתירוצים שהוא לא יכול והוא לא הרגיש טוב, והיה ככה או היה ככה, אברך לשבת וללמוד, או חלילה להפסיק ולצאת לעבוד, אז גם כן יש תירוצים, ומחפשים אסמכתות, ולא חסר אסמכתות. תלכו לחיים אמסלם, ייתן לכם אסמכתות, למה צריך לעזוב את הכולל, למה לא צריך ללמוד תורה? יביא לכם הרבה ראיות למה צריך לצאת לעבוד. אבל אם אדם יהיה אמיתי וילך אחרי דברי רבותינו הפוסקים, יבדוק באמת, ילמד לעומק את הדברים, יראה את כל הדברים שזה לא נכון, שזה לא אמת, שזה לא התורה. בקיצור רבותיי, כל אחד מאיתנו שיזהר שלא נרמה את עצמנו. אני אמרתי על המנוח שהיה איש אמת בהלכה ובתורה, גם כל החיים שלו היו אמת. עצם הדבר שיהודי מסר את נפשו לשם שמיים, היה לו כישרונות כל כך שהוא יכול היה ללכת לעשות דברים אחרים ולהיות לו פרנסה בשפע, ולא הייתה לו פרנסה בשפע. למה? כי הוא כל הזמן חשב, הקדוש ברוך הוא רוצה ממני שאני אלמד ואני אלמד, זה מה שאני אעשה, בלי פניות, בלי מחשבות, בלי תירוצים. וזה מה שנדרש מכל אחד מאיתנו, להיות איש אמת, לא לתת לרגש שלנו לשכנע אותנו, ואז נעטוף את זה בעטיפה של תירוצים מסוימים כך וכך, ולהגיד שכך צריך לעשות, אלא ללכת לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו. יהי רצון שתהא נשמתו צרורה בצרור החיים, והבנים ימשיכו את דרכו של ללמוד, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, אמן כן יהי רצון. כל טוב, כל טוב, כל טוב, כל טוב.